כבר כמעט הגענו לסוף השבוע, ואין זמן טוב יותר מזה למבזק, חדשות. רגע, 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 רגע. איזה יום היום? שבת היום? חמישי היום? איזה יום היום? יאללה, מתחילים. הרבה אנשים בלחץ מהקורונה, אבל הנתון שאולי ירגיע אתכם קצת, הוא שמאות מוחות מבריקים ברחבי העולם מתרוצצים כדי למצוא חיסון למגפה העולמית הזו. ארגון הבריאות העולמי פרסם השבוע שיש כרגע בעולם לא פחות מ-70 חיסונים בשלבי פיתוח. מתוך כלל החיסונים, 3 נמצאים היום בשלב הניסויים הקליניים ונבדקים על בני אדם. מי שמוביל במרוץ, לפחות כרגע, הוא המכון הביולוגי בבייג'ין. שם כבר נמצאים בשלב השני של החיסון. אז יאללה חבר'ה, חכים לכם. בחודשים האחרונים שמענו לא מעט את המילה אחדות, אבל בזמן שאצלנו עדיין מנסים, שימו לב לאיחוד אירופאי שמביא איתו חדשות טובות. 2 מיצרני החיסונים הגדולים בעולם מאגדים כוחות בפיתוח חיסון חדש נגד הקורונה. GSK הבריטית, יחד עם החברה הצרפתית סנופי, שבדרך כלל מתחרות על השוק, החלו לשתף פעולה בצורה חסרת תקדים, כשבשתי החברות מקווים שהשותפות תקצר משמעותית את זמן פיתוח החיסון. אז אחרי שתי אלה, מה כבר נשאר לגנץ ונתניהו? חלשות ורודות מטיוואן. אחרי שנערים סירבו לעטות מסכות ורודות שקיבלו מהמדינה מפני שהציקו להם בבית הספר, בכירים בממשלה התכנסו למסיבת עיתונאים מיוחדת, בה כולם עטו מסכות ורודות והעבירו מסר חד וברור. ורוד הוא לא צבע של בנות. שר הבריאות והרווחה של טיוואן, חן שי צ'ונג, כן? אף הגדיל והוסיף, זה בסדר לגבר ללבוש ורוד, הסרט המצויר האהוב עליי בילדותי היה הפנתר הוורוד. איזה גבר. יוזמה עצמאית של רקדנית ישראלית הצליחה לאחד רקדנים מכל העולם. נועה טרנר מתקשה כמו רבים מאיתנו לייצר שגרה, בטח שמדובר בשגרת מחול, ולכן היא מצאה דרך חוצה גבולות לרקוד ולשחרר. היא פנתה לחבריה מכל קצוות העולם, מסינגפור ועד ברזיל, שיצלמו עצמם רוקדים, היכן שהם רק יכולים, תחת תנאי הבידוד. זה מה שיצא להם. עד כאן מבזק חדשות טובות להפעם. ניפגש בשבוע הבא. ועד אז, שיהיו לכם רק חדשות טובות.